ערב טוב, כמה טוב לחזור לגליל ולפתוח כאן את משחקי המחזור השני בליגת 1-0. קבי בני ריינה מערכת את סגנית האלופה פועל באר שבע. קרן לקחו להם. והכדור הולך פנימה! הכדור הולך פנימה! ומהנגיחה הוא עושה את זה. קייס גאנם. 1-0 לבני ריינה אחרי 13 דקות. באר שבע מחפשת את התשובה בצד השני ומוצאת אותה! שוויון! תורג'מן! לדעתי פחות מדקה חלפה בין ה-1-0 ל-1-1 ואלון תורג'מן כובש את שער השוויון, השער הראשון שלו במדי באר שבע. עוד ניסיון לצד שמאל, פטרסון. הנה בא ספר, אבל בא גם גד עמוס. ספורי. ספר יורה את הכדור אל המסגרת כדי לחלץ הצירה טובה מגד עמוס. אריאל שלום. הכניס כדור מצוין לפטרסון, ופטרסון במקום לבעוט מתקדם, והכדור הזה הולך אל הרשת החיצונית. עוד הזדמנות לבאר שבע, עוד החמצה. והנה באה גם שריקת הסיום. אז מה, לקרוא לזה הפתעה? ריינה עשתה את שלה, כן. עמדה מאחור, העיף הכדורים קדימה, משיגה עוד נקודה, הישג גדול מבחינתה.